פעמים בחיים אמרת כן, כשהקול הפנימי שלך זעק לא? כמה פעמים חייכת, בלעת רוק ועשית מה שצריך כדי שמישהו אחר יהיה מרוצה, בזמן שבפנים, בתוך תוכך, הרגשת שאת בוגדת בעצמך. זה המקום שבו את מאבדת את עצמך. את חיה חיים של מה יחשבו עליי או מה יגידו עליי במקום חיים של מה אני רוצה. ואת המחיר את משלמת בכל יום, באנרגיה שלך, בשקט הנפשי שלך ובתחושה שאת לא באמת חיה בשביל עצמך. וזה מלווה גם עם תחושה של חוסר הגשמה עצמית. במשך שנים אני דאגתי להיות הגרסה הכי טובה, לא של עצמי, אלא של מה אנשים אחרים רוצים להרגיש ולחוות ממני. תמיד נחמדה, תמיד זמינה, תמיד זו שאפשר לסמוך עליה, תמיד זו שאפשר לפנות אליה, תמיד בר תהיה שם להכל. וזו הייתה הגרסה הכי טובה של מה שציפו ממני להיות, אבל זו לא הייתה הגרסה הכי טובה של עצמי, כי אני הייתי מותשת מלחייך כשאני לא רוצה לחייך, מותשת מלהגיד כן כשכל הגוף שלי זועק לא. הייתי מותשת מלעשות דברים שלא באמת התאימו לי, זה לא היה דברים שאני הזדהיתי איתם, שאני ראיתי בהם לנכון. וכל זה רק כדי לא לאכזב אף אחד. אבל יש מישהי אחת שהתאכזבה ממני כל כך באותן השנים, וממנה פשוט התעלמתי. והמישהי הזו, זו אני. והריצוי הזה זה לא איזושהי גזירת גורל, זה לא מי שאת נועדת להיות, את לא הגעת לכאן כדי לרצות אנשים אחרים. בתכל'ס זה מנגנון הישרדות שאת בנית לעצמך, כי הריצוי עצמו משרת משהו, הוא משרת פחד עמוק יותר שקיים בתוכך. אולי כשאת מרצה אנשים, את מרגישה יותר אהובה, כי את מפחדת שאם תגידי לא, אז לא יאהבו אותך. או שאת מפחדת שאם תגידי לא, אז יעזבו אותך ותישארי לבד. אז את מבטלת את הרצון האמיתי שלך רק כדי שלא יעזבו אותך. זאת אומרת שהריצוי הזה לא מגיע כי את רוצה לרצות, אלא כי יש פחד עמוק, פחד שאת עוד סוחבת איתך מילדות, שמנהל אותך, והפחד הזה הוא זה שגורם לך לרצות במקום להישאר נאמנה לעצמך. והיום יש חלק בתוכך שמנסה להתנגד לריצוי הזה. יש חלק בתוכך שמנסה להתנגד לאותה האמונה המקבילה, לאותו הפחד, ולהגיד לו לא, זה בסדר, אני יכולה להגיד לא ועדיין יאהבו אותי, אני יכולה להגיד לא ולא יעזבו אותי. יש חלק בתוכך שמנסה להתנגד לאותו הפחד, כי כל עוד את ממשיכה לרצות וממשיכה להגיד כן כשאת רוצה להגיד לא, את אולי מקבלת בסופו של דבר את האישור החיצוני הזה, אבל זה אישור רגעי. את תמשיכי להגיד כן כל פעם, כי את כל פעם תצטרכי את האישור החיצוני הזה מחדש, וככה את גם תמשיכי להתרחק מעצמך. את תמשיכי לחזק בתוכך את הצורך הזה באישור חיצוני, במקום לבנות יציבות ואהבה עצמית בתוכך. וכדי להתחיל לעבוד על הריצוי הזה, את צריכה לעשות שני דברים. קודם כל, את צריכה להתאמן להגיד לא. אבל את גם צריכה לעשות את זה בלי להגיד תירוץ. זאת אומרת שאם את רוצה להגיד לא, אל תגידי לא כי היום אני לא יכולה וזה לא מסתדר לי ובשעה הזאת יש לי אימון פילאטיס. לא, פשוט תגידי לא, אני מתנצלת אבל זה פחות מתאים לי. ואני יודעת שזה יותר קשה, אני יודעת שלחפש תירוץ זה נראה לך הפתרון הקל, אבל את פשוט פותחת את האפשרות להצעה נוספת כזו או בקשה נוספת כזו שתחזור בעתיד. וברגע שאת תגידי לא, את אוטומטית תרגישי את הפחד הזה שמנהל אותך מהשורש. ואז הדבר השני שאת צריכה לעשות זה להתחיל לעבוד על הפחד הזה. כי בסוף לבנות את עצמך, לשדרג גרסה, להיות גרסה טובה יותר של עצמך, ליצור לעצמך זהות חדשה, זה לא לסמן וי על משהו אחד וזהו עוד בן אדם אחר. תהליך זה דבר מוביל לדבר. עבודה על דבר אחד פותחת לך משהו עמוק יותר, פחד עמוק יותר, אמונה מגבילה עמוקה יותר, משהו עמוק יותר שיושב לך בשורש שאותו את צריכה לעקור ואותו את צריכה לרפא. וככל שאת מתחילה לרפא ולשנות דברים מהשורש עצמו, ככה את מתחילה לפתח לעצמך זהות חדשה. ככה את בונה את עצמך להיות אישה אחרת, אישה שאת אוהבת, אישה שאת מרגישה בנוח לחיות איתה, אישה שאת אוהבי להיות, אישה ששלמה עם עצמה, אישה שאוהבת את עצמה. את לא פה כדי לחיות את החיים שלך עבור מישהו אחר. את לא פה כדי לחיות חיים שבהם לא טוב לך, שבהם לא נוח לך, שבהם את עושה דברים שאת לא רוצה לעשות. ואת לא פה כדי לחיות חיים שבהם את לא אוהבת את עצמך או מבטלת את עצמך. אלו החיים שלך. וכשאת אוהבי את עצמך, את תראי איך העולם ואיך האנשים מסביבך יתחילו לאהוב אותך הרבה יותר. אז אל תשכחי להתחיל לתרגל את התרגילים שנתתי לך. ואם יש לך חברה שחייבת לשמוע את הפרק הזה גם היא, תשלחי לה אותו כבר עכשיו כדי
כדי שהיא לא תפספס אותו. אם יש לך שאלות או שהיית רוצה לשתף אותי איך הפרק הזה או אחד אחר נגע בך, אני אשמח לשמוע ממך דרך חשבון האינסטגרם או הוואטסאפ שלי. וזהו להיום אהובה שלי, תודה רבה שהקשבת לי גם היום ונתראה בפרק הבא.